קוראים לי עודד גלעד, ואני מכיר את רועי מהצבא, ואני מייסד שותף של עמותה חדשה בישראל, שנקראת עולם אחד, עמותה לדמוקרטיה עולמית, שהיא חלק מקואליציה בינלאומית של 28 ארגונים במדינות שונות, שמקדמים את החזון הזה כבר לא מעט שנים. ה-World Federalist Movement, יושבים בניו יורק מול האו"ם ובהאג. ואני אציג לפניכם את הרעיון של הדמוקרטיה העולמית, ואני חילקתי את זה בהרצאתה של דינה, אשתי, לארבעה חלקים. בהתחלה אני אדבר על הבעיות בעולם, שבגללם צריך דמוקרטיה עולמית. למה צריך את הדבר הזה? למשל, שינוי אקלים, שמעתם עליה, הבעיה של הקצנה של הפערים הכלכליים, שהיום המערכת הבינלאומית אין לה כלים להתמודד עם הבעיות האלה. ואני אטען שכדי להתמודד איתם אנחנו צריכים לעבור מפרדיגמה בינלאומית, שבה העיקרון הבסיסי הוא הריבונות של המדינה המקומית, לפרדיגמה אחרת של מערכת פוליטית פדרלית כלל עולמית. דמוקרטיה של כולם. זה יהיה החלק הראשון, על הבעיות. החלק השני, אני אסביר על קווי היסוד של הדמוקרטיה הזאת, איך דבר כזה צריך לעבוד, כל העולם ביחד, ואיך זה ה-World Federalist Movement, השם של הארגון גג. אז בחלק השני אני אסביר על הרעיון הזה, מה העקרונות היסוד שלו, ואיך המסגרת הזאת של דמוקרטיה עולמית יכולה כן לפתור את הבעיות שהצגתי בחלק הראשון. חלק שלישי, אני אדבר על ההתנגדויות לרעיון הזה, כי הרי זה נשמע לנו נורא נאיבי. מה פתאום דמוקרטיה עולמית? מה פתאום עכשיו כולם יהיו ביחד? אנחנו רואים, זה מנוגד הטבע של האנושות, זה יפגע במגוון התרבותי, זה אולי אפילו מסוכן לרכז כוח במסגרת פוליטית עולמית. אז אני אציג את הטיעונים האלה, ואז אני אתן את התשובות של הפדרליסטים, למה הטיעונים האלה והפחדים האלה הם לא צריך לפחד כלל, הדברים האלה. ובחלק הרביעי והאחרון אני אציג אוקיי, אז מה אנחנו יכולים לעשות? אני אציג את הקואליציה של הארגונים והקמפיינים השונים, ואני אפילו אזמין אתכם להצטרף פה לארגון החדש שאנחנו מקימים פה בארץ, חדש והטרי והמרגש. ואז נשמח לענות לשאלות שבטח יהיו לכם. אז נתחיל יש לי את זה אפילו פה, התיאור של מה שבדיוק דיברתי עליו, מאוד עוזר. ונעבור לחלק הראשון, הבעיות שנובעות מהיעדר דמוקרטיה עולמית. שזה, אני אחלק את זה לשלוש דוגמאות, לא היחידות, יש עוד הרבה. בסביבה אני אקח את משבר האקלים, מהכלכלה אני אקח את ההקצנה של פערים כלכליים, ועל החברה, המשבר של הדמוקרטיה, שאתם רואים אפילו בדמוקרטיות של מדינות מפותחות, אנשים מאבדים אמון בפוליטיקה, מרגישים שזה לא עובד, יש שחיתות והון שלטון ודברים כאלה. נתחיל אז מהסביבה, משבר האקלים. אז משבר האקלים זה באמת דוגמה קלאסית של לפני 25 שנה כבר. בעקבות ההזהרות של המדענים, הקימו את הפאנל הבין-ממשלתי לשינוי אקלים. ומאז כל 3 או 5 שנים הם מוציאים ספר עבה שמסכם את הידע המדעי, ואומר כל פעם את אותו דבר. הם אומרים, התצפיות שלנו מאשרות שהוספת גזי חממה לאטמוספירה גורמת להתחממות שלנו, וזה מסוכן. ואז ב-92 יש את פסגת כדור הארץ בריו, והממשלות חותמות על אמנת האקלים. וב-97 חותמים על הפרוטוקול של האמנה בקיוטו, כדי לקבוע כמה כל מדינה מותר לה לפלוט, כמה היא צריכה להפחית את הפליטה של גזי החממה שלה. אבל בגלל שאמנות בינלאומיות הם הסכמים וולונטריים,
אז אם ארצות הברית, שפולטת 25% מגזי החממה בעולם, היא לא רוצה לחתום, אז לא חותמת. אם קנדה, שכן חתמה על הפרוטוקול, פתאום מוצאת בשטחה שדה אדיר של tar sand, זה באלברטה שמה, זה של המון דלק פוסילי, של נפט בתוך החולות, אז היא מושכת את החתימה שלה מהפרוטוקול, כבר לא חתומה. כי עקרון היסוד של המערכת הבינלאומית הוא הריבונות של המדינה המקומית. ואם מה שמדינה אחת עושה בשטחה פוגע במדינות אחרות, במדינות האחרות אין למי לפנות. זאת אנרכיה במהירה. עכשיו, כלכלנים שבוחנים את הסיפור של שינוי האקלים, מסבירים שזה כשל השוק הגדול ביותר בעולם. כשל מסוג שנקרא החצנת עלויות. זאת אומרת שהמחיר של הדלק, של המוצר המזהם, שהמחיר הזה נקבע בין היצרן לצרכן, בתהליך של מנגנון של היצע וביקוש. המחיר הזה היום לא כולל את העלות שמשלמים מי שנפגעים מהזיהום. אוקיי? אנשים נשטף להם הבית, נהרסו להם היבולים, המחיר שהם משלמים לא נכלל במחיר של הדלק. כלומר שהעלות הזאת שהם משלמים היא חיצונית לעסקה שנעשית בין היצרן לצרכן. ולכן זאת עלות חיצונית. אם היצרן או הצרכן היו צריכים לפצות את מי שנפגע מהזיהום שהם יוצרים, המחיר של הדלקים הפוסיליים היה משקף את העלות האמיתית שלהם, ואז, והם היו הרבה יותר גבוהים, ואז האנושות הייתה משתמשת באנרגיה בצורה הרבה יותר חסכונית, וממקורות לא מזהמים כמו השמש והרוח, שהיו הופכים באופן יחסי לזולים יותר. היום הם לא מתקדמים כי לשמש יותר זול לפגוע באנשים. אבל במנגנון של השוק, של היצע וביקוש, אין שום אמצעי להכריח את המזהם לשלם, את מי שפוגע לשלם למי שנפגע. ולכן מדובר בכשל שוק. והדרך היחידה לעצור את הפגיעה הזאת היא באמצעות מוסדות הצדק של מדינה. שם הנפגע יכול להתלונן בפני המשטרה או בית משפט שמישהו פגע בו, אז למשטרה יש סמכות מוסדרת לבצע חקירה של העניין, לבית המשפט יש סמכות להטיל קנס או עונש על הפוגע, אבל בכדור הארץ היום המדינות הן מוסדות מקומיים בלבד, בשעה שהשוק הוא גלובלי וכשלי השוק הם גלובליים. ולכן המדינות, אותן מוסדות שאמורים לעשות את הרגולציה על השוק ולתקן כשלי שוק ולספק צדק ושוויון, הן נכשלות בסיפור הזה של שינוי האקלים. כי במקום שבו השוק מאוחד וחזק וגלובלי, הן מפוצלות וחלשות. וזה שאנשים שאומרים, כדי לתקן את כשלי השוק האלה, אנחנו צריכים להפחית את הצריכה העולמית, לצרוך צריכה מקומית, לקנות מהמקום שבו אנחנו חיים. וזה נכון. הבעיה היא שאם כל מה שיש לנו זה הרצון הטוב הוולונטרי של הצרכנים האכפתיים, אל תתפלאו אם רובם עדיין יעדיפו לקנות את המוצר הזול והמזהם מרחוק, ולא את המוצר היקר והלא מזהם מקרוב. ככה זה עובד. עכשיו, דמיינו לעצמכם שכן היו לנו מוסדות עולמיים של רגולציה סביבתית וחברתית. באופן שבו מפעל בסין היה צריך לעמוד באותן דרישות של רגולציה, דרישות מחמירות של הגנת הסביבה והגנת העובדים, כמו בארצות הברית. ולכן, באופן טבעי, המשמעות הייתה, שלייצר בסין עולה בדיוק אותו דבר כמו לייצר בארצות הברית. ולכן, באופן טבעי, הייצור היה מתבצע קרוב למקום של הצריכה. וזאת אומרת שדווקא רגולציה עולמית, יש לה את הפוטנציאל הטוב ביותר לעודד צרכנות מקומית וכלכלה מקומית. אוקיי? אנחנו יוצרים מערכת מאוזנת יותר, בריאה יותר, שבה אני לא דופק את הפועל הסיני. כי היום כשאני קונה את החולצה הזאת, אני לא קונה אותה מהפועל, אני קונה מהבעל של המפעל, שהוא עובד יחד עם התאגיד, שעובד יחד עם הממשלה המקומית. זה הכל שם מערכת מושחתת כזאת, שם הממשלה המקומית מדכאת את העובד ולא נותנת לו זכויות. אבל בשביל ליצור רגולציה כזאת, אנחנו צריכים מנגנוני צדק כמו בית משפט ומשטרה שהם על-לאומיים.
שאליהם כל מי שנפגע יכול לפנות כדי שהם יפעילו את סמכותם על הצד החזק. זאת אומרת שאנחנו זקוקים למוסדות של מדינה שמייצגת באופן דמוקרטי את כל בני האדם כאזרחים בעלי זכויות בסיסיות שוות. אני לא פה מדבר על קומוניזם שכולם צריכים להיות שווה, אבל איזשהו בסיס מינימלי אחיד לכל בני אדם של זכויות מינימליות צריך להיות. אנחנו מדברים על העניין הזה של זכויות אדם. אז הזכויות האלה, אם הן לא מעוגנות, אם אין מישהו שיש לו את האחריות ואת הסמכות לדאוג לזכויות האלה, אז זה לא באמת זכויות. דרושה רגולציה עולמית. אוקיי, עכשיו נעבור אז היינו בסביבה. עכשיו דוגמה נוספת של הכלכלה, שאתם מכירים את הסוגיה הקשה של הקצנת פערים כלכליים, גם בין מדינות וגם בתוך מדינות. עכשיו, בחוגי השמאל הכלכלי אוהבים לומר שמי שאשם בדבר הזה זה האידיאולוגיה שמכונה האידיאולוגיה הנאו-ליברלית. אבל להבנתי האידיאולוגיה הזאת היא פועל יוצא הכרחי של הסדר הבינלאומי, שמצד אחד מאפשר כלכלה עולמית וסחר עולמי, אבל מצד שני מקדש את הריבונות של מדינות מקומיות. המשמעות של ריבונות מקומית במסגרת של כלכלה גלובלית היא שלממשלות יש את הכוח להחליט שהן למשל קובעות את שיעורי המס שהם נמוכים מאוד לעשירים ולתאגידים גדולים. שוויץ, איי קיימן, האי ג'רזי, אירלנד, מזמינים את בעלי ההון לרשום חברות קש אצלהם ולהתחמק מתשלום המיסים במקום שבו הפעילות הכלכלית מבוצעת. ואז במדינות שלנו פתאום אין כסף לחינוך ציבורי, לרפואה ציבורית, מקצצים בשירותים שהמדינה מספקת לאזרח, בגלל החלטות שהתקבלו במדינות אחרות, באיי קיימן. תומאס פיקטי, בטח שמעתם עליו, הוא אומר שצריך לעשות מס גלובלי, והוא צודק. אבל מי יטיל את המס הזה? מי יאכוף את המדינות להעלות באופן אחיד את שיעורי המס? ומי יחליט מה לעשות עם הכסף שיאסף? אני לא שמעתי. לא שמעת עליו? כלכלן שפרסם לאחרונה ספר עצום שהוא מנתח את הנתונים הכלכליים בהמון מדינות לאורך תקופה מאוד ארוכה ומספק הסברים מאוד מעמיקים ללמה הוא מראה שאי השוויון הולך וגובר, המצב לא נהיה יותר טוב וגם נותן את ההצעות האלה של לעשות מיסוי גלובלי. אז בשביל לעשות מיסוי כזה, וכדי להחליט את ההחלטות מה עושים עם הכסף, דרושה מערכת פוליטית עולמית, שיחידות הבסיס שלה הן לא מדינות מקומיות, שאין מעליהן שום ריבון שיכול להגיד למה לעשות, אלא כל בני האדם, שיהיו זכאים להחליט ביחד ובאופן דמוקרטי, כיצד מתנהלת החברה שלנו. סעיף שלישי, עוני קיצוני, עוני קטלני. כשמדברים על עוני, שנגרם כתוצאה מההתפתחות הזאת של הפערים, צריך להבין משהו מאוד חשוב. המוסדות הבינלאומיים, כמו ארגון הבריאות העולמי, הבנק העולמי וקרן המטבע, הם אוספים דרך קבע מגוון של נתונים שמשקפים את המצב הכלכלי-חברתי והבריאותי במדינות השונות. זה לא עובד כל כך טוב, ואנחנו לא יודעים מה באמת קורה בעולם, כי אין לנו לשכה מרכזית לסטטיסטיקה ברמה העולמית. אבל מהמידע שכן נאסף על ידי המוסדות הבינלאומיים, יש לנו מושג על כמות האנשים שמתים למשל מהתקפי לב, ממלריה, מסרטן, גורמי תמותה כאלה. עכשיו יש מחלות כמו מלריה או זיהומי מעיים שלא מהווים גורמי תמותה משמעותיים בעולם הראשון, אבל כי אפשר לפתור אותם עם תרופות לא יקרות, עם תשתיות סניטריות של ביוב מסודר, אספקת מים נקיים, אבל במדינות של העולם השלישי הן גורמות לתמותה עצומה, מקומות שבהם בגלל עוני אין תשתית ביוב מסודרת ופתוגנים, גורמי מחלות, מגיעים למי השתייה, ואז ילדים מתים מכאב בטן. אם מישהו היה משסף להם את הבטן וצועק אללהו אכבר, היינו מתמלאים זעם וכעס, אבל הם מתים מזיהום בטן, מחיידק טיפשי. ואנחנו מקבלים את המוות שלהם בהשלמה כאילו שזה מין אסון טבע. כאילו שהעובדה שהכסף בעולם זורם לכמה חשבונות בנק במקום לממן מערכת ביוב מסודרת לילדים האלה, זה משהו טבעי, ולא תולדה של יחסים פוליטיים עקומים ובלתי אנושיים.
כדי לסבר את האוזן. אם אנחנו לוקחים את הנתונים של ארגון הבריאות העולמי, ובודקים את מספר האנשים שמתים ממחלות, שהורגות רק עניים בעולם השלישי, הסכום שאנחנו מגיעים אליו הוא בלתי נתפס. 50,000 איש ביום, או 18 מיליון בשנה. זה אומר שבשנה אחת מתים מעוני יותר בני אדם ממה שמתו בכל 4 שנים של מלחמת העולם השנייה. הראשונה. או תחשבו למשל על השואה שאנחנו מציינים בכל דיון פוליטי. 6 מיליון בני אדם, זה מה שמתים פה מעוני כל 4 חודשים. קחו משהו אקטואלי יותר. איפה זה? בעולם. מדינות העולם השלישי, עוני קיצוני במדינות העולם השלישי גורם לתמותה עודפת, תמותה, אנשים מתים עם מחלות, מזיהומים פשוטים, מתזונה לקויה, דברים שאפשר היה לפתור אותם עם כסף. עוד דוגמה. פיגועי 11 בספטמבר, ארגון אל-קאעידה, הרג ביום אחד 3,000 איש. ארצות הברית יצאה למלחמה, היא הייתה באטרף. העוני בעולם הורג, אמרתי, 50,000 איש ביום, בדרכי מיטה משונות ואכזריות לא פחות. ואנחנו אפילו לא שומעים על זה. רוע בנאלי, טריוויאלי, שכאילו אין לו מרפא. אבל אנחנו יודעים שזה לא חייב להיות ככה. יש מספיק כסף בעולם. ובמקום לשבת בחשבונות בנק בשוויץ, הכסף הזה יכול לספק עבודה לאנשים שיבנו תשתית ביוב בעולם העני. תשתית חשמל, תשתית תחבורה, שירותי בריאות, שירותי חינוך ציבוריים. העוני בעולם ניתן לפתרון, אבל הוא יוכל להיות רק פתרון פוליטי עולמי. בכפר הגלובלי שלנו, מה שדרוש לנו הוא כוח שלטוני דמוקרטי שמסוגל להכניס את היד לתוך הכיס של בעלי ההון הגדולים, בלי קשר לאיזו מדינה הם יושבים בה, ולהעביר את הכסף למימון הצרכים של הציבור הנזקק, בלי קשר לאיזו מדינה הם יושבים בה. ולמה המערכת הקיימת, אני אדלג פה על זה, כי זמננו מתקצר. אני כל הזמן מנקר את השאלה, שכנעת אותי, אוקיי? אז זה מה שאמרתי בהתחלה, שקודם כל יש לי עוד התנגדויות שאני עוד אעבור עליהן, ואחר כך מה אנחנו עושים כדי לקדם את זה, אוקיי? אני עובר לך... התנגדויות, מה זאת אומרת? התנגדויות זה... התנגדויות, זאת אומרת ש... מה התנגד, איזה כוחות מתנגדים לשאיפה הזאת? התנגדויות שאתה אומר, רגע, נעשה ממשלה עולמית, או נעשה, פתאום יהיה לה יותר מדי כוח. איזה כוחות מתנגדים ל... כן, איזה טיעוני נגד יש לי. כן. אבל לפני כן עוד בעיה האחרונה, אמרנו סביבה, בעיה של כלכלה, עכשיו ניתן בעיה מהפוליטיקה, אני ארחיב על הנושא של משבר הדמוקרטיה, אמרתי אי אמון במערכת הפוליטית. למה? למשל יש לנו פה בישראל, יש לנו בלאס וגאס, בעל הון בשם שלדון אדלסון, ששולט בתודעה הציבורית של חלקים נרחבים מהציבור בישראל, באמצעות ישראל היום, ומשפיע משם בצורה מכרעת על קבלת ההחלטות כאן. כי יש לנו פקידים פה שצריכים לפקח על הבנקים ועסקים וחברות, שמיד עם סיום עבודתם בשירות המדינה הם קופצים לקורסת הדירקטוריון של החברות שהם לפני רגע פיקחו עליהם. כשדברים כאלה עולים בדיון הציבורי, הנטייה היא להאשים את הפקידים או את הפוליטיקאים המושחתים שמקבלים הטבות כשרות אך מסריחות כאלה ומשרתים את בעלי ההון במקום את האזרחים. אבל מה יש לנו פה בעצם? האם שמתם לב לפער העצום שבין ההון והשלטון? תסתכלו על ניר גלעד. כשהוא היה החשב הכללי של האוצר, הוא ישב במשכורת של 40,000 שקל ברוטו בחודש. אחרי שהוא מכר, מטעם האוצר, הוא מכר את צים ואת ים המלח ואת החברה לישראל למשפחת עופר, היום הוא יושב על משכורת של 130,000 שקל ביום. 43 מיליון שקל בשנה. מה הוא עושה היום? יושב ראש הדירקטוריון של החברה לישראל. סמי עופר. של סמי עופר, כן. אז תראו את הפער הזה, מה אנחנו לומדים ממנו? אם אתם לומדים מזה שניר גלעד מושחת,
או שמשפחת עופר משחיתה, או שמדינת ישראל כולם מושחתים, אתם מפספסים את הלקח. כי אותו דבר קורה היום כמעט בכל מדינה בגלובוס. הפקידים והפוליטיקאים של המדינות המקומיות מרוויחים מעט. הבכירים בשוק הפרטי, שהוא גלובלי, מרוויחים המון. מה שצריך להבין מהסיפור הזה הוא שבעולם פועלות כיום שתי שיטות לייצוג האינטרס של המוני אנשים. שיטה אחת היא המדינה. בבחירות אנשים שמים פתק במעטפה וככה מוסרים את הכוח האזרחי שלהם לפוליטיקאי שמייצג אותם, וממנה פקידים שגם כן מייצגים אותם, ואז האזרחים משלמים את המשכורת של הפוליטיקאי והפקיד, אבל השיטה הזאת מוגבלת לרמה המקומית. השיטה השנייה היא זאת של השוק. כשאני משלם כסף בחנות תמורת עגבניות, אני מוסר את כוח הייצוג שלי כצרכן לסוחר שקונה מהחקלאי, שקנה דשן כימי מהתאגיד של החברה לישראל כדי לגדל את העגבניה. ומאיפה לחברה לישראל יש דשן? מהפוספטים שהיא קרתה מים המלח. עכשיו, אני לא רוצה לפגוע במפלס של ים המלח, אני רוצה רק עגבניה. אבל על המדף בחנות אני רואה עגבניה, אני לא רואה את ים המלח. והנקודה החשובה היא שאני רק אחד ממאות מיליוני צרכנים בכל העולם שקונים תוצרת חקלאית שדושנה על ידי הפוספטים של החברה לישראל. ובעצם הכוח המשולב של כל הצרכנים האלה, שמוזרם לתוך הישות המשפטית שנקראת התאגיד, החברה לישראל, מסמיך את אותו תאגיד, נותן לו מנדט, לעשות בעולם מה שצריך כדי שלי תהיה עגבניה בסופר. קרל מרקס אמר פעם שקרא לכל פועלי העולם התאחדו. אבל מה שקרה בפועל הוא שהיום כל צרכני העולם התאחדו. הכוח המאוחד שלהם מתבטא בתאגידים. והם כמאוחדים הרבה יותר חזקים והרבה יותר עשירים מהפוליטיקאים ומהפקידים שיושבים על משכורת ציבורית. הצרכנים? לא, התאגידים. הם התאגידים. הכוח של התאגידים מבטא את הכוח, את החמדנות, את היצר של הצרכנים. אני הצרכן, אני רוצה עגבניה. אני משלם 5 שקלים על הקילו עגבניות, שקל מתוך זה הלך לחברה לישראל. כן, אבל דווקא אתה מדבר על כוח, אבל זה בדיוק ביטוי לחוסר היכולת של לשלוט בתהליך. הביטוי שלי הוא רק דרך הקנייה, אבל הקנייה, התהליך הייצור הוא כזה שהוא כל כך מרוחק ממני, אין לי שום שליטה עליו. אני רוצה את העגבניה, אני משלם כסף למי שמספק לי את העגבניה, והתמיכה הזאת היא לא תמיכה רעיונית, אני לא מתעניין באיך העגבניה הגיעה לפה, אבל הכסף הזה יש לו כוח אמיתי, זה כוח ייצוג. אבל אין לי שליטה. אם לא היית קונה, אם היית מחליט, אוי, אני רוצה לשמור על ים המלח, והיית קונה מדשן עגבניה שדושנה בדשן אורגני נניח. הכוח נמצא אצלך, אבל אתה פשוט לא מתעניין מספיק, או שאתה מתעניין, אבל אתה לא רוצה לשלם 10 שקלים לקילו עגבניות, ולכן הכוח נמצא בידיים שלנו, למרות שהשוק עוזר לנו להרגיש שאנחנו לא אחראים. אבל אנחנו בוודאי לא מאוחדים, הפעולה היא פעולה אינדיבידואלית לחלוטין. אבל הכוח מתאחד, הכסף נהיה פול של כסף. אבל ברגע שאני בוחר אחרת, ברגע שהבחירה שלי היא אחרת, זה voice or exit. אין לך אפשרות מחאה בדבר הזה. המחאה היא אקזיט. נכון. לא, אבל אין כמעט אפשרות. זאת אומרת, מה שהוא טוען זה שאין לך אפשרות אקזיט. בסוף אתה תקנה ממישהו... לא, יש בחירה, אבל המנגנון של השוק לא נותן לצרכנים את כל המידע ואת הסמכות ואת האחריות לדאוג לשלום העולם, לדאוג לשלום החברה, לדאוג לשלום ים המלח. הם לא בפוזיציה לעשות את זה, ואני חושב שהם גם לא צריכים להיות בפוזיציה. אנחנו צריכים לצפות מהם, אנחנו צריכים את מוסד המדינה שיעשה את הרגולציה על דרכי הייצור. אבל אני כן שם לב שהתאגידים שהם כן מייצגים, הכוח שלהם לא רק מייצג את בעלי ההון, כי אותם בעלי הון, מאיפה הכסף שלהם, מאיפה הכוח שלהם? זה כוח שנאסף מכל הצרכנים בעולם, וצריך להכיר בכוח הזה.
אז התאגידים הרבה יותר חזקים והרבה יותר עשירים מהפוליטיקאים והפקידים שיושבים על משכורת ציבורית. אם אנחנו רוצים שלפוליטיקאים ולפקידים יהיה כוח לבצע כמו שצריך את הרגולציה על התאגידים העולמיים, אנחנו צריכים שהפוליטיקאים והפקידים ייצגו את כל בני האדם בעולם כאזרחים. אנחנו צריכים בעצם ליצור איזון בין הכוח האזרחי, שהיום הוא מאוד נמוך, לכוח הצרכני, שהיום הוא מאוד חזק. בשביל זה צריך דמוקרטיה עולמית, אזרחות עולמית. אבל המשבר של הדמוקרטיה, יש אלמנט נוסף, אפילו עמוק יותר. אנחנו במערב מייחסים את המסורת הדמוקרטית שלנו לאתונה העתיקה. המילה דמוקרטיה, אתם יודעים, מגיעה מיוונית ופירושה שלטון, קרטוס, של העם, דמוס, דמוס קרטיוס. ואנחנו לומדים שבאתונה הייתה דמוקרטיה לעומת ספרטה שהייתה אוליגרכיה, נכון? הנקודה שאנחנו פחות מתעכבים עליה היא שזכות ההשתתפות בדמוקרטיה של אתונה הייתה שמורה רק לגברים חופשיים. הנשים בעיר והעבדים בעיר וכל התושבים של האימפריה האתונאית שנכבשו על ידי אתונה, להם לא הייתה זכות השתתפות בקבלת ההחלטות. אז לכן אם אנחנו מסתכלים על האימפריה האתונאית כיחידה פוליטית מדינית אחת, אז נכון לומר שאתונה הייתה אוליגרכיה, שלטון של קבוצת מיעוט שליט. הדמוקרטיה שלהם הייתה דמוקרטיה פנימית, רק לגברים חופשיים. עכשיו, הסיפור של מעמדות בעלי זכויות וחסרי זכויות הוא לא ייחודי כמובן ליוון. אנחנו מכירים את שיטת הקסטות שהייתה בהודו, או את מערכת הדינים שמסדירה את העבדות במשפט העברי. ואנחנו אוהבים לחשוב על עצמנו היום כעל אזרחים במדינות מתוקנות שבהן לא קיימת אפליה מעמדית בוטה שכזאת. אם אנחנו בוחנים את המצב בתוך המדינות הדמוקרטיות, אנחנו די צודקים. במאה הקודמת נשים קיבלו זכות בחירה, בארצות הברית יש נשיא אפרו-אמריקאי, ואלה דברים יפים וחשובים. אבל העובדה החשובה היא שגם אחרי הסיום הרשמי של הקולוניאליזם, והקמת המדינות הריבוניות, במה שפעם היה קולוניות, האנשים העניים באותן מדינות עדיין ממשיכים לעבוד בתת תנאים, בשדות, במטעים, במכרות ובמפעלים, כשהזיהום של המפעלים פוגע בנהרות שלהם ובאוויר שלהם, אבל התוצרים של העבודה שלהם, מה שהם מייצרים שם במפעלים, הכל עולה על ספינות ומטוסים ומובא לשווקים של המדינות שבעבר היו האימפריות. בהכללה, אנחנו יוצאים מן הכלל. עכשיו, ברור שהעידן של האימפריות... זרוע. מה זה? אנחנו זרוע. נכון. ברור שהעידן של האימפריות, שהסתיים, אגב, ממש לא מזמן, רק מלחמת העולם השנייה, ברור שהוא לא היה דמוקרטי. אבל הרעיון של הקמת מדינות ריבוניות כדרך להתמודד עם היעדר הדמוקרטיה באימפריות, היה לדעתי שגוי מן היסוד. ושירת למעשה יותר את האוליגרכיה האימפריאלית, מאשר שהוא שירת את האינטרס של ההמונים המדוכאים. מדוע? כי אם מקודם, כשהייתה התקוממות בקולוניה, האימפריה הייתה צריכה לשלוח חיילים כדי לעשות את העבודה המלוכלכת של לדכא את ההתקוממות, ההקמה של המדינות החדשות, העניות, אפשרה לאליטה הקולוניאלית לעשות מיקור חוץ של העבודה המלוכלכת הזאת לידיים של אליטה מקומית, לא דמוקרטית או מושחתת. זאת אומרת שהדמוקרטיה שאנחנו חיים בה, במקרה הטוב, היא דמוקרטיה פנימית. אם אנחנו בוחנים את מערכת היחסים שלנו עם האנשים שעובדים עבורנו במדינות העניות, אנחנו רואים שאנחנו בעצם חלק מאוליגרכיה עולמית. משיטה מעמדית שמפלה בין בני אדם בצורה חוקית, לא על בסיס מין או גזע או דת, אלא על בסיס שיוך אזרחי למדינות שונות. נולדת בצד הזה של הגבול, אתה נהנה משכר מינימום, מחוקים של הגנת העובד, מהגנת החוקים של הגנת הסביבה. נולדת בצד הזה של הגבול, אתה לא נהנה מהדברים האלה. ואתה מוצא את עצמך עובד בשביל האנשים שבצד הזה של הגבול. וזה לא פחות שרירותי ולא פחות מנוול מהשיטות של המעמדות שהיו בתקופות אחרות במקומות אחרים. רק שמבחינה מספרית זה קצת פחות, לא? קצת יותר אנשים נהנים מזכויות מאשר בעבר, לא? בתוך המדינות שלנו... לא, עזוב, ברמה העולמית עדיין יש שיפור, לא? אני לא חושב, אני לא מסכים איתך.
אני חושב שהתת תנאים שבהם מאות מיליוני, מיליארדי אנשים חיים בתנאים איומים, בעוני משווע, עכשיו בנפאל שם, נשים מזכירות את הרחם שלהם, באמת, העוני בעולם, אתה לא יכול לנתק אותו ממה שקורה פה, זאת אומרת, האנשים העניים האלה הם האנשים שבאים לנגב את התחת לסבא שלנו. הם אנשים שקוטפים לנו את המלפפון בשדה לארוחת הבוקר שלנו. הם אנשים שתופרים לי את החולצה, הם אנשים שבנו לי את המחשב, הם האנשים, באמת, אנחנו חיים במעגל של ניצול שאנחנו לא רוצים אותו, זה לא איזושהי מערכת שאנחנו פה אנשים רעים. המנגנון מרושע, המנגנון הזה מציב אותנו בסיטואציה שאם אנחנו נתחיל בצורה עצמאית לחלק מהכוח שלנו לאנשים החלשים, לא יישאר לנו כוח. אנחנו צריכים לעשות את זה ביחד. זה חייב להיות איזשהו מהלך סולידרי, וזה קשה, אנחנו נמצאים בווישיס סירקל כזה, מעגל קסמים מרושע, אבל טוב מדי פעם לדבר על הדבר הזה ולחשוב, ההרצאה שלי פה עוזרת בעצם לחשוב על מה יכול להיות אחרת, ואז יכול להיות הרבה יותר טוב. ולחשוב איך אנחנו יוצאים מהמעגל הקסמים המרושע הזה. אז לסיכום, החלק הראשון, בעצם יש לנו, נתתי דוגמאות לשלוש בעיות, בעיות סביבתיות, כלכליות וחברתיות עולמיות, שדורשות פתרונות עולמיים, פוליטיים עולמיים. עכשיו אני אדבר על החברה, על הפתרון, מה הם קווי היסוד, איך דבר כזה שנקרא דמוקרטיה עולמית, איך הדבר הזה צריך להיראות. אז יש לנו פה נקודות שכולם סובבות סביב הרעיון המרכזי של הדמוקרטיה, שהוא איזונים ובלמים. יש לנו פדרליזם עולמי. זאת אומרת, העולם מסודר בצורה של פדרציה. יש מדינות, כמו תסתכלו על ארצות הברית, על גרמניה, על ברזיל, 40% מאוכלוסיית העולם היום גרה בפדרציות. זה רעיון שפועל בצורה לא רעה בהרבה מקומות. אז בפדרציה אז יש לנו שלטון מקומי ויש לנו שלטון מרכזי. זה בעצם מערכת מבוזרת שפועל בעיקרון שנקרא עקרון הסובסידיאריות. זאת אומרת שהמדרג הגבוה מטפל רק באותם דברים שלא יכולים להיות מטופלים בצורה טובה יותר במדרג נמוך יותר. אוקיי? אז אם בישראל יש לנו פשיעה, נניח אתם מכירים במערכת המשפט, יש לנו בתי משפט שלום, מחוזי ועליון. במערכת החינוך יש לנו מורים בכיתה, ויש לנו מנהלי מחוז, ובסוף יש את שר החינוך. אבל שר החינוך לא נכנס לכיתות ומלמד את הילדים, אלא יש שרי מאות ושרי אלפים כדי לבצע את המשימה, וזה טוב, יש איזון בין החלק הגבוה לחלק הנמוך של המערכת. סוציאל דמוקרטיה, במובן שזה לא יהיה קומוניזם שיש בו רק מדינה, זה לא יהיה קפיטליזם טוטלי שיש בו רק שוק, אלא זה יהיה משהו שמשלב בין השניים. היום אנחנו במצב שיש לנו מדינות בכל העולם, אבל הן רק מקומיות. יש לנו שווקים, אבל השווקים הם גלובליים ואין מדינה ברמה העולמית. אז יש לנו פה לקונה שדרכה נכנסות כל הבעיות האלה שתיארתי בחלק הראשון. הפרדת רשויות אופקית. אז יש לנו, אתם מכירים, רשות שופטת, מחוקקת, מבצעת. אז שומרים על העיקרון הזה כדי שהם יאזנו ויבלמו אחת את השנייה. אבל גם זה הולך לגובה, גם בצורה אנכית יש את ההפרדה שהשלטון המקומי לא מקשיב לכל מה שאומרים בשלטון המרכזי ואומר כן המפקד. אתם יודעים שבישראל, אם הממשלה בירושלים רוצה לעשות איזשהו שינוי ברשויות המקומיות, למשל ב-2003 אני זוכר, הייתה תוכנית גדולה, הם רצו לאחד רשויות מקומיות. רשויות מקומיות קמו על הרגליים, אמרו, עושים שביתה, לא אוספים זבל. הממשלה התקפלה. זאת אומרת שיש לנו איזון דינמי בין השלטון, הרמות השונות של השלטון, וזה לא טוב. איך אמר צ'רצ'יל? דמוקרטיה היא שיטה גרועה,
אבל אין לנו טובה ממנה, ולעשות דמוקרטיה שתהיה, שהמערכת החברתית היא אותה מערכת של הכלכלה, זה דבר מאוד נכון ובריא ויעבוד בצורה הרבה יותר טובה ממה שהמערכת הנוכחית עובדת. זהו, אז במילים של הצהרת העצמאות האמריקאית, אני חושב שזה יהיה איחוד מושלם יותר. אם אנחנו כבר כפר גלובלי, אנחנו כבר מאוחדים, אז זה יהיה איחוד טוב יותר, אבל זאת לא תהיה אוטופיה. אנשים עדיין לא יסכימו אחד עם השני, עדיין אנשים ירצו לריב אחד עם השני, עדיין, אבל הם יצטרכו ללכת לבית משפט, אם הם רוצים לריב. הם לא יוכלו לנהל מלחמה אחד עם השני, אוקיי? זה לא איזשהו הרמוניה שכולם נורא עכשיו פתאום יאהבו אחד את השני ויסכימו אחד עם השני, לא, אבל יסכימו איך לא להסכים. זה הרעיון של דמוקרטיה. דמוקרטיה לא נועדה בשביל אנשים שיש להם קונצנזוס על הכל, אלא דמוקרטיה נועדה לאנשים שיש להם דעות שונות, אבל היא דרך לנהל את השונות הזאת, לנהל את המחלוקות בלי אלימות. זה הרעיון של הדמוקרטיה, ואת זה צריך ליישם ברמה הגלובלית. איך זה פותר את הבעיות שראינו בחלק הראשון? אז באקלים, ברגע שיש לנו סדר, יש לנו אפשרות לעשות רגולציה עולמית, אז אנחנו אומרים, אם אנחנו רואים שגזי חממה גורמים להתחממות גלובלית, אז אנחנו מטילים פשוט מיסים על דלקים פוסיליים, ואז באופן אוטומטי, אמרתי שהאנרגיות החלופיות הן הופכות להיות זולות יותר, ואנחנו, יש לנו גם מנגנון לפצות את מי שנפגע מזיהום, פתרנו. כלכלה, אמרנו שיש פערים עולמיים, אנחנו מייצרים מערכת של מיסוי עולמי, ומייצרים חלוקה של ההון מחדש, וזה פותר את הבעיה. וברמה החברתית, הון ושלטון, אז אנחנו יוצרים איזון דינמי, כמו שתיארתי מקודם, בין המקומי לעולמי, בין השוק למדינה, בין הפרט והכלל, בין הגבוה לנמוך, כולנו ביחד בכפר הגלובלי מתנהלים ביחד. טיעוני הנגד, למה לא כדאי לכם שתהיה דמוקרטיה עולמית? או למה לפחד מהדבר הזה? קודם כל, זה אמא שלי. זה נוגד את הטבע האנושי, אני הרי לא יכול לאהוב את כולם בצורה שווה, נכון? זה נכון, אני צריך מישהו לשנוא אותו. נכון, זה ניסוח יפה. וזה בלתי אפשרי בגלל מגבלת הגודל הארגוני ובגלל ההבדלים התרבותיים. זה מסוכן, אולי, ליצור מוקד כוח כל כך חזק, כי הוא עלול לפנות נגדנו, נכון? זה מסוכן אולי לתת כוח לאוכלוסיות גדולות שהן בכלל לא ליברליות. כל האנשים במדינות שלנו, אבל בערב הסעודית שמדכאים נשים, פתאום ניתן להם כוח, מה, זה שיגעון. תחשבו על בעיה של פריצת, שהמסמוס, אנחנו ממסמסים את הגבולות, פתאום יש שטף של מהגרים למדינות העשירות, וכל מערכות הרווחה שלהם יקרסו. זה נורא מפחיד. תצמח אליטה תרבותית דומיננטית, שתחסל את המגוון התרבותי הבינלאומי הנפלא. אנחנו ממש... וזה לא אפשרי בגלל שיש מעט שתומכים בזה, ויש אינטרסים עצומים שהתנגדו בזה. אז אלה טיעונים, לדוגמה, נגד דמוקרטיה עולמית. עכשיו נעבור לתשובות. מה אנחנו יכולים לענות לכל אחד מהטיעונים האלה. אז הרעיון שזה נוגד את הטבע האנושי, כי אני אמרתי, אני לא יכול לאהוב את כולם במידה שווה. אז תחשבו על הדוגמה של ישראל. העובדה שאני חי בישראל ושאני אוהב במיוחד את בני הלאום היהודי ישראלי, לא אומרת שאני אוהב את כל היהודים הישראלים במידה שווה. אני אוהב במיוחד את האנשים שנמצאים במעגלים הקרובים אליי, של משפחה וחברים ואנשים שדומים לי, יותר ממה שאני אוהב אנשים שנמצאים במעגלים הרחוקים, פה זה ברמת בית שמש. אבל המשמעות של מסגרת המדינה היא שגם אם יש אנשים שאני לא אוהב, אני עדיין צריך לכבד ולשמור על הזכויות הבסיסיות שלהם. שזה אומר אפילו לשלם מיסים שהולכים אליהם. והעובדה שאותו סיפור של תשלום מיסים קורה לא רק בישראל,
אלא גם ביפן ופורטוגל ובארצות הברית וברזיל, מוכיח שהטבע האנושי כן מאפשר לנו להיות סולידריים כלפי אנשים שאנחנו לא מכירים בכלל. והפרדיגמה של מודל פדרלי עולמי לא נמצאת בסתירה לטבע האנושי. גם לאומיות נוגדת את הטבע האנושי, זאת אומרת, באותה מידה, בגלל ש... זה לא טיעון. הטבע האנושי הוא... להקים את הכפר שלך. הוא מכיל את היסודות של הפרטי והקטן, אבל גם את היסוד החברתי. אנחנו לא רק יצורים אנוכיים, אנחנו גם יצורים חברתיים, ויש לנו יכולת למשל, בוא נאמר, אני מעדיף את אח שלי על פני אנשים זרים, וזה הגיוני. אבל אנחנו לא נקבל, אם אני אתי אלון, ואני גונבת מהבנק למסחר 250 מיליון שקל כדי לתת לאח שלי, אנחנו לא נקבל את זה. אוקיי? אנחנו צריכים לאזן, אני לא יכול בשביל האח שלי לעשות כל דבר. אני לא יכול לדפוק את האחרים בצורה... צריך לאזן בין הדברים. זה כל הסיפור, איזונים ובלמים. אני אזכיר שכמו שהיום בתוך המדינות שאנחנו חיים בהן יש שונות עצומה, כך גם במדינת כדור הארץ תהיה שונות כזאת. יפה. טיעון נוסף, זה בלתי אפשרי בגלל מגבלת הגודל הארגוני ובגלל ההבדלים התרבותיים. אז יש לנו את התחושה הזאת שדמוקרטיה עובדת רק במקומות קטנים. אבל אמפירית, אם אתם עושים בדיקה סטטיסטית של דמוקרטיה בעולם, אתם רואים שזה לא נכון. דמוקרטיות יכולות לתפקד גם במדינות גדולות, ויכולה לתפקד בצורה גרועה גם במדינות קטנות. אין קורלציה בדבר הזה. במיוחד עכשיו עם אמצעי התקשורת והטכנולוגיה בעצם אין מגבלה של גודל. לא. באמת, אם ארגונים של מסחר ותרבות וברפואה ובמדע יש לנו שיתופי פעולה, חוצי גבולות במסחר, אמונה, אוקיי, הדת המוסלמית, הדת הנוצרית, זה דברים שהם חוצים גבולות לאומיים ועובדים טוב ומתפקדים. למה הפוליטיקה לא יכולה? השיתופי פעולה היום הם חוצים, כדי לייצר את המחשב הזה, אנשים שדוברים שפות שונות, כולם התיישבו והתרכזו ביחד במקומות שונים בעולם כדי לייצר את המחשב הזה וכדי להביא לי אותו לפה. יש לבני אדם את היכולת הטכנית לשתף פעולה, ולכן אין פה מניעה. הטיעון הזה גם כן, אני לא חושב שהוא... רגע, אבל הבדלים תרבותיים, כי זה לא אותה תשובה. גודל ארגוני זה דבר אחד, אוקיי. ובאמת אני מסכים, בין 300 מיליון ל7 מיליארד, ההבדל הוא כבר הבדל שולי, אבל... כן. הבדלים תרבותיים זה שאלה אחרת לגמרי. נכון, אבל בוא נאמר גם הבדלים תרבותיים הם לא... אתה מוצא שונות תרבותית בתוך מדינות דמוקרטיות, אתה מוצא שונות תרבותית מאוד מאוד גדולה. ישראל... בתוך ישראל יש הבדלים תרבותיים לפעמים יותר מאשר... זה סבבה, אבל מה אתה עושה עם המדינות הלא דמוקרטיות? כי זה גם הבדל תרבותי. אז היום מאוד נוח לנו להגיד, הם לא דמוקרטיים. אבל העובדה שאנחנו מממנים את המשטרים הלא דמוקרטיים באותן מדינות, הופכת את הטיעון שלנו לטיעון מאוד מאוד בעייתי. שרית או לא? לא? בוא נאמר שאם השלטון בערב הסעודית, הדיקטטורי, האוליגרכי או מה שזה, נגד נשים, או היה סיפור של הסעודים עצמם, והשלטון שם, הכוח שנובע מהחברה הסעודית, הייתי אומר, בסדר, אתה יודע מה, באמת זה משהו פנימי שלהם. למה אתה מניח שהוא לא? כיוון שתשאל את עצמך מה מקור הכוח של... זה שהם לא מתנגדים. הרי אם הסעודים היו מחליטים שזה לא מתאים להם, והם היו קמים ומתנגדים לשלטון הסעודי, על אותו רציונל של ברגע שאנשים מתאחדים, הכוח נמצא אצלם. אבל אני שואל אותך שוב את השאלה. מה מקור הכוח? והיום בעולם כוח, תזכור, זה לא רק כוח שלטוני של אקדחים. היום בעולם כוח זה גם כסף. אנחנו לא אוהבים את העובדה הזאת, אבל זאת עובדה מאוד יסודית בחיים היום. ולמשטר הסעודי יש הרבה מאוד כסף. מאיפה הכסף הזה מגיע? אם אתה מנתק את המשטר הסעודי מהצרכנים המערביים, האם, הדמוקרטים, האם משפחת סעוד
יכולה להמשיך לשלוט כפי שהיא שולטת. בגדול איראן בשנים האחרונות של הסנקציות מוכיחה שכן. אז אני לא יודע אם הקהילה הבינלאומית אוכפת את הסנקציות האלה בצורה אחידה, שכל הקהילה הבינלאומית משתתפת בצורה באמת טובה. תחשוב על שלטון כמו בסין, שלטון לא דמוקרטי. מה מקור הכוח של המפלגה הקומוניסטית? האם זה רק אידיאולוגיה? לא, הם לא באמת אידיאולוגים. האם זה האמונה של העם הסיני במפלגה הזאת? יכול להיות ששטיפת המוח עושה את שלה, והפחד להתנגד גם כן עושה את שלו. אבל הכוח, במובן של הכסף, אתה לא יכול להסביר את ההתפתחות הפוליטית במדינות העניות יותר במנותק מהכלכלה. כלכלה היא חלק ממדעי החברה. והעובדה שאנחנו הצרכנים קונים את החולצה, קונים את המחשב, ושוב פעם, לא מהפועל הסיני המדוכא, אלא מהסימביוזה הזאת של אליטה מקומית באותה מדינה ותאגידים בינלאומיים, אומרת שההסברים שאנחנו אוהבים לספר על עצמנו, שהעובדה שאין במדינות הלא דמוקרטיות, שאין בהן דמוקרטיה, שזה סיפור של אותו עם, זה שקר. זה שקר נוח. שאנחנו מספרים להם ואנחנו מספרים לעצמנו. אבל זה לא לגמרי נכון. אז התרבות, אני חושב שאנחנו שותפים לדיכוי של אותם אנשים, אנחנו והאליטות שלהם, אנחנו האליטה כאן והאליטות המקומיות שמדכאות אותם, אם זה משטר דמוקרטי מושחת כמו בהודו, או משטר לא דמוקרטי כמו בסעודיה או בסין, אנחנו אליטה גלובלית אחת. אנחנו מופרדים על ידי שפות ואזרחות, אבל אנחנו ביחד משתפים פעולה בצורה מאוד מוצלחת, בדיכוי, ניצול ופגיעה בהמוני בני האדם במשאבים של כדור הארץ. ולכן הטיעון התרבותי, גם אותו אני לוקח, אז גם פה אין סימוכין אמפיריים, יש שונות תרבותית בארצות הברית, בצרפת, בישראל, בהודו, שוב פעם דוגמה לדמוקרטיה מאוד מגוונת תרבותית, והדברים יכולים לחיות בכפיפה אחת. אבל השאלה אם היא כוללת, השאלה אם הדמוקרטיה העולמית כוללת קבוצות לא דמוקרטיות. האם... כמו שמדינת ישראל הדמוקרטית מכילה בתוכה ומאפשרת ייצוג לקבוצות לא דמוקרטיות. נכון, נכון. אז תראה, השאלה של גבול הסובלנות כלפי חוסר סובלנות הוא שאלה שאין לה פתרון מאוד מוצלח. אתה תמיד ככה, אתה לא יכול... לא, אבל הנחת היסוד היא שזה חייב להיות כולם, הכל או כלום. בדיוק, בדיוק. כולם, כל העולם חייב להיות בתוך זה, אפילו לא אחד. כן, כלומר, נוח לי היום מאוד שאנשים מתרבות אחרת משתפים איתי פעולה בדברים שנוחים לי, שהם עובדים בשבילי, שהם שולחים לי את המשאבים שלהם. פתאום כשזה מגיע לשיתוף פוליטי, רגע, לא נוח לי להגיד להם מה לעשות. אני עם הקולוניאליזם גמרתי. אבל האמת היא שהקולוניאליזם לא נגמר, אלא אנחנו רק החלפנו צורה. אבל אתה לא מציב כתנאי לכניסה שלהם לדבר הזה דמוקרטיזציה. תראה, מדובר פה, תראה, יש פה איזון, המערכת של דמוקרטיה היא מצד אחד מבוססת על הסכמה של מי ששותפים, אבל מצד שני היא לא יכולה להתבסס רק על הסכמה. כי אם זה מבוסס רק על הסכמה, אז מי שבכפר שמעיהו מחליטים, אנחנו לא רוצים לשלם מיסים שהולכים לירוחם. אז זה לא יכול להתבסס על זה, צריך איזשהו אלמנט של כפייה. צריך לאזן את זה. ולכן אני חושב שכן, גם קבוצות שהן פחות דמוקרטיות, בוודאי יהיו צריכות להיות חלק מזה, הם יצטרכו להתגמש במידה מסוימת, כמו שכל אזרח במדינה, בכל מדינה, הוא לא חופשי.
אף קבוצה לא חיה בדיוק כמו שהיא הייתה רוצה לחיות, אלא היא משלימה עם זה שאנחנו צריכים לשלם את המיסים, שאנחנו צריכים לציית לחוקים, ואנחנו צריכים להיות תחת שלטון שאנחנו לא תמיד אנחנו בחרנו בו אפילו. אז יש את המערכת הזאת, והמגוון התרבותי הקיים בכדור הארץ אינו סיבה מספקת להמשיך בעוולות ובבעיות שתיארתי בהתחלה. בעיה נוספת, זה יכול להיות מסוכן ליצור מוקד כוח כל כך חזק, שעלול פתאום להפוך לדיקטטורה. מי יבטיח לנו שדבר כזה לא יקרה? אז אני אומר שהיצירה של מערכת של איזונים ובלמים, הרי מה זה דמוקרטיה? זה שלטון, אמר לינקולן, שלטון של העם, ממשלה, a government of the people, by the people and for the people. אז ברגע שיש לעם, לבני אדם, שלטון על הממשלה ששולטת בו, באמצעות מערכת של בחירות, מערכת פוליטית, אז יש לנו את האיזון והבלמים בין המנגנון השלטוני לעם, שהוא הריבון. וכאן לייצר מנגנונים שיאזנו את ה... בדיוק. עכשיו, תראו דבר מעניין, אנשים פוחדים, רגע, אולי, הרי הסינים הם הם הקבוצה הכי גדולה. אז אולי הם ישלטו בכולנו ויכריחו אותנו ללמוד סינית, שזה נורא קשה, ואני לא יודע מה, דברים כזה. אז הדבר המעניין הוא שתסתכלו על מה שקורה למשל באיחוד האירופאי, בפרלמנט האירופאי, ששם נציגים מהרבה מדינות מגיעים, יושבים בפרלמנט, אבל כשאתם מסתכלים, אתם בוחנים איך הם מצביעים, אתם רואים שהם לא מצביעים לפי החלוקה הלאומית, אלא הם מצביעים לפי החלוקה האידיאולוגית. הסוציאל דמוקרטיים מצביעים ביחד, הירוקים מצביעים ביחד, הנוצרים השמרנים מצביעים ביחד, בלי חלוקה של המדינות, ככה שאני לא מפחד שהסינים פתאום החליטו לכולנו. מה גם שכשאני חושב על הסינים שהם 1.3 מיליארד, מתוך בני אדם שהם 7.3, זה עדיין מיעוט קטן. רגע, אבל איך אתה בונה את מערכת הייצוג? כי בפרלמנט האירופי הייצוג הוא עדיין מדינתי בלבד. כלומר, הוא בכלל, הוא לא נותן... לא. במועצה של אירופה, כלומר, בגוף שמייצג את הממשלות, הייצוג הוא באמת של מדינות. כל מדינה מיוצגת, ראש הממשלה שם מיוצג. אבל הפרלמנט מיוצג לפי מספר האזרחים. הייצוג של גרמניה, יש לה 73 נציגים בפרלמנט, בעוד שליכטנשטיין יש לה, לא יודע מה, 5 או 6, שזה לא פרופורציונלי, כלומר, היה צריך להיות להם אפילו, ליכטנשטיין לא היה צריך להיות להם אפילו אחד. אבל יוצרים איזושהי מערכת שככה מנסה לאזן בין המדינה לבין הגודל של האוכלוסייה. זה לא מושלם, אבל זה מתקרב למה שאנחנו רוצים להגיע אליו, ואפשר לייצר את הדברים האלה גם ברמה העולמית. עכשיו, אז אמרתי שהסינים הם יהיו מיעוט בכדור הארץ. היום הם רוב. היום העיקרון של המדינות היום בעולם, של המערכת הבינלאומית, זה שאנחנו חשוב נורא לשמור על הרוב הלאומי שלנו בתוך המדינה, כי רק ככה אנחנו יכולים לשמור על הזהות ועל הכוח שלנו. אבל השמירה הזאת, ההיסטריה הזאת, על השד הדמוגרפי, שאנחנו כל הזמן רבים איך אנחנו משמרים אותו, וזה לא רק ישראל, אתם רואים, בדרום ארצות הברית יש חומה די שמזכירה את הגדר הישראלית, באירופה, גם כן, אנשים שם מתים, אנשים שמנסים להגיע מאפריקה לאירופה מתים בדרך, יש נקרא מבצר אירופה, שומרים על עצמם, הם לא רוצים לחלוק ממה שיש להם. עכשיו, אבל כדי לעשות, אם אנחנו עושים ממשלה, כלומר, פדרציה עולמית, אז תחשבו על זה, זה יהיה כמו בארצות הברית שיש לכם בטקסס, אין עם טקסני
שהוא שונה מהעם הקליפורני. זה הכל מעין רשויות מקומיות כאלה, כמו בישראל, אתה יכול ללכת לגור איפה שאתה רוצה. אז אנשים עם תרבות מסוימת מעדיפים ללכת לגור ברמת בית שמש ולא לבוא לגור כאן. כי אנשים נמשכים לגור בצורה טבעית, אבל זה בסדר, זה אף אחד לא כופה עליהם את זה, אלא זו בחירה שלהם, ואז גם הרשות המקומית של בני ברק יש לה מאפיינים שונים מגבעתיים השכנה. וזה בסדר, איזושהי שונות היא דבר בריא ונסבל ואפילו מבורך. אבל היופי הוא שהיום במסגרת המדינות הרובניות, אנחנו היהודים, רק אם אנחנו נצליח לשמור על הרוב היהודי פה, אז אנחנו נוכל להבטיח את זכויותינו. והצרפתים גם כן, וכולם באטרף לשמור על הרוב שלהם. אבל... אתה אומר, המהלך הזה ינטרל את העניין הזה? המהלך הזה יהפוך... אז היהודים בעולם פדרלי יהיו מיעוט. הם כבר לא יהיו רוב. אבל, או שאולי יהיו רוב במקום, בשכונות שהם מתקבצים בהם. אבל, שזה נורא מפחיד את היהודים, לחזור להיות מיעוט. אבל צריך לזכור שגם המוסלמים, כמה מוסלמים יש בעולם? 1.5 מיליארד גם כן. אז זה גם כן מיעוט. זאת אומרת שהם לא יעשו מה שהם רוצים. הנוצרים הם מיעוט. כולם מיעוטים, והיופי... למה שהנוצרים והמוסלמים לא יעשו יד אחת כנגדנו היהודים? כי זה מה שהעולם לא ידע לעשות. כיוון שהם בעצמם מיעוטים, והאופן שבו חברה עולמית כזאת יכולה לעשות חוקה, לעשות חוקה ולייצר פדרציה כזאת שחיה ביחד, לא יכולה לעשות על בסיס של מיעוטים יוכלו להיות נרדפים. הבסיס החוקתי של פדרציה כזאת חייב להיות מבוסס, כדי שאנשים יסכימו, חייב להיות מבוסס על הגנה מאוד חזקה על הזכויות הבסיסיות של המיעוטים. ואז גם ההגנה על זכויות המיעוטים, היא לא תהיה בידיים של המיעוט עצמו, כמו שהיום אנחנו עם הצבא, משקיעים בצבא שלנו, אלא היא תהיה באחריות של המשטרה הפדרלית והמוסדות הפדרליים, שאם מישהו מתעסק היום בישראל, אם מישהו הולך ופוגע במישהו אחר, זה לא סיפור של המישהו הזה שהוא צריך להגן על עצמו. אנחנו לא נקבל את זה. יש מישהו וזה משטרה, יש בתי משפט, יש מערכת שצריכה לטפל בדבר הזה. וככה זה יהיה גם בכדור הארץ. והיופי של זה שעל הדרך, אנחנו אומנם נשאר עם משטרה פדרלית, אבל אנחנו מבטלים את הצבאות. כי צבא יישאר רק בשביל להילחם בחוצנים. גם זה צריך. אבל זה יהיה צבא עולמי. ואנחנו ככה חוסכים משהו כמו $1 טריליון בשנה, שהיום הולכים על צבא ועל הרס ועל משהו שהוא לא יצרני, ויכולים להפנות אותו למטרות הטובות. או שזה להילחם נגד טרור, נגד מחתרות, שהן לא אולי צבאיות, אבל הן... הרי אם... זה לא יעלה... יכולים להניח שיהיו גורמים מתנגדים. כמו מדינות הדרום בארצות הברית שיצאו למלחמה. כמו אל-קאידה. כמו אל-קאידה. כמו קבוצות טרוריסטיות שמתנגדות לסדר העולמי. אנרכיסטים ומילים. אוקיי, יהיה, אבל אני חושב שבעולם צודק יותר, אני חושב שהאינטרס ליצירת, שמוביל ליצירת מחתרות כאלה, יהיה הרבה יותר נמוך. כי בוא נאמר, למה אל-קאידה? מה רע להם? מה הבעיה? אז הם מסתכלים, אני לא יודע אם למדתם, אני קצת למדתי על האסלאם, ואנחנו לא מספרים לנו, אבל האסלאם לפני 1000 שנה היה אימפריה גדולה יותר מהאימפריה הרומאית. והמוסלמים של היום, בזיכרון התרבותי שלהם, זוכרים את התקופה הזאת. שהם היו השליטים של העולם המוכר, הם היו בעמדה תרבותית גבוהה, כל הכימיה, האסטרונומיה, השירה, הפילוסופיה. תחשבו על התקופה הטובה ביותר ליהודים באירופה, לא הייתה תחת הנוצרים, אלא הייתה תחת המוסלמים, בספרד, תור הזהב.
אבן גבירול, יהודה לוי, רמב"ם. הם היו התרבות הגבוהה ביותר. 1000 שנה אחר כך הם מתעוררים בעולם, ומה הם רואים את עצמם? שמי הם המוסלמים המכובדים? חבורת בדואים שמצאו אצלהם נפט. אלה יש להם כוח ויש להם כבוד. ועל מה? מה הם עשו? באיזה זכות? זה מביש. המוסלמים היום נמצאים בעמדת נחיתות, הם רואים את השחיתות של המשטרים שלהם, והם רואים שהעולם המערבי, שהוא כאילו בעד דמוקרטיה, הוא רק בעד דמוקרטיה לעצמו. כשבמשטרים הערביים מנסים להיות כוחות דמוקרטיים, העולם המערבי לא עוזר. באיראן, 1951, כשקמה איראן, היא נולדה כדמוקרטיה, כמו ישראל ב-48. רק כשלאיראן נעבך מסכנים, לצערם היה להם נפט. ואת הנפט הזה, מי שהתחיל לפתח, זה היה חברת הנפט הבריטית, הפרסית. ואז המנהיג, כמו שהיה לנו בן גוריון, שהיה סוציאליסט, אז שם היה להם את מוסדק. והוא אמר, תודה רבה לכם הבריטים שניצלתם את הנפט שלנו כל כך הרבה שנים. עכשיו אנחנו רוצים את הנפט הזה בשביל לפתח את המדינה שלנו, את החברה שלנו. והוא הלאים, הוא דרש להעלות את המיסים, הם לא הסכימו, הוא הלאים את התעשייה של הנפט שם. כי הוא אמר, זה נפט שלנו, תודה רבה. אז הבריטיש פטרוליום הלכו לממשלת בריטניה, ממשלת בריטניה פנתה לארצות הברית, ואז, וזה דבר שהוא מוכר וידוע בכל הספרות, ה-MI6 וה-CIA, ארגוני הביון של הבריטים והאמריקאים, ארגנו הפיכה נגד השלטון הדמוקרטי באיראן, והחזירו את המלך, השח הפרסי, כדי שימשיך למכור נפט בזול. כי המערב לא מתעניין בדמוקרטיה לכולם, הוא מתעניין בדמוקרטיה לעצמו, בביטחון לעצמו. ולכן המוסלמים שרואים את ההתנהגות הזאת של המערב, איך המערב תומך במשפחת סעוד, במשפחת האשם, בכל הדיקטטורים. אם הדיקטטור מתנגד למערב, אז מתנגדים אליו, אבל כל עוד הדיקטטור חבר של המערב, אין בעיה, תומכים בו מאוד. ולכן, אם אני הייתי מוסלמי, הייתי מאוד מאוכזב מהמערב, מהדמוקרטיה, מהנאורות, והייתי מחפש את הפתרון במקומות אחרים. אז האסלאם הקדום של ימי הזוהר של פעם, אז הייתי אומר, אולי זה צריך להחזיר עטרה ליושנה. אז בעולם של צדק גלובלי, או יותר צדק, הרבה יותר צדק גלובלי, עולם שיהיה נאמן לעקרונות הדמוקרטיים שהיום מערב מתהדר בהם, ולעקרונות של הנאורות, התמריץ להתנגד ולמרוד ולכעוס ולהתגע למשהו אחר, יהיה הרבה יותר קטן. יהיה, כמובן, אנחנו בני אדם, לא כולם, אבל יהיה הרבה יותר קטן. בעצם דיברנו על הטיעון הזה, שמסוכן לתת כוח לאוכלוסיות גדולות שהן לא ליברליות ולא דמוקרטיות. דמיינו לעצמכם אזרח באתונה העתיקה, שמעלה רעיון שצריך לתת מעמד פוליטי שווה לנשים ולעבדים, ולאנשים שגרים במקומות שהאימפריית אתונה כבשה. מה אומרים לו כל החברים שלו? אתה השתגעת? אתה יודע איזה ברברים האלה? צריך להמשיך לדכא אותם בכוח הזרוע, כי זאת השפה היחידה שהם מבינים. זה המצב שבו אנחנו נמצאים. אנחנו האזרחים החופשיים בארצות שלנו, ומדכאים בעקיפין, באמצעות שליחים שאנחנו מינינו, המוני בני אדם, ואז אנחנו מאשימים אותם שהם לא ליברליים, והם לא דמוקרטיים. הטיעון הזה לקוי מאוד מבחינה מוסרית. איך אנחנו יודעים שהאוכלוסיות האלה לא דמוקרטיות? אנחנו לא שאלנו אותם, אף אחד לא שאל אותם. אנחנו מינינו להם את השלטונות ששולטים בהם. אם נפרוץ את הגבולות, מערכות הרווחה במדינות החזקות יקרסו תחת שטף המהגרים. ואנחנו צריכים לזכור שרוב בני אדם לא באמת רוצים לעזוב את המשפחה שלהם, את השפה שלהם, את התרבות ואת המנהגים שבהם הם גדלו, ולהגר למדינה אחרת וזרה.
הסיבה שאנשים עושים את זה, את ההגירה הזאת, היא כלכלית, בגלל הפערים הכלכליים האיומים והנוראים שמאיימים עליהם. אם אנחנו נעשה מנגנונים של איזון הפערים הכלכליים בעולם, אם אנחנו ניקח כסף מהעשירים וניתן אותם לאנשים באפריקה ובאסיה ובדרום אמריקה, שיהיה להם פרנסה, להקים את התשתיות, לעסוק בחינוך, בבריאות, יהיה להם שם עבודה. הם לא יחפשו לבוא אלינו. נביא אליהם את מערכות הרווחה המתקדמות שיש לנו, ויש לנו מספיק כסף בשביל זה. ותצמח אליטה תרבותית דומיננטית שתאיין את המגוון התרבותי הנפלא שיש לנו, וייצור אחידות אפורה ומדכאת ומשעממת. אז קודם כל, מגוון תרבותי כשלעצמו אינו תמיד דבר נפלא. אם יש תרבות אונס, אם יש תרבות של כריתת דגדגנים לנערות, אם יש תרבות של גזענות ואפליה מעמדית. המטרה של אנשים ליברליים ונאורים... יש תרבות של ברית שנחשבת ברברית בעולם אחד וחובה דתית בעולם אחד, אז מה, אז גם את זה? נכון. יצטרכו לזה? אני חושב שמתישהו כן. אבל בוא נאמר אתה מאיים כאן על דבר סופר מהותי בדת היהודית. אבל בוא נאמר שאני חושב שעדיין שנראה לי, אני לא יודע, אבל נראה לי שבגיל 8 ימים זה פחות, אני לא יודע, אבל נראה לי שזה פחות טראומטי מאשר בגיל 12 שנים זה סתם אבל בגלל שזו נקודת המבט הבוגרת שלי. לא, האגוצנטרית שלך. יכול. כי זה המנהג של התרבות שלך. יכול להיות שאני מקל בזה, אבל בוא נאמר שיש... הנה, בגרמניה למשל עולה עכשיו רעיון לאסור... נכון. האם העולם הזה יאסור על מנהגים שכאלה? אז כנראה שהוא לא יוכל לעשות את זה. אז אני חושב... שיטת דגדגנים לצורך העניין. אם זה המנהג הדתי של... אז אני חושב שזה עניין של איזונים ובלמים. זאת אומרת, מה שפעם היה מקובל, היום כבר לא מקובל. פעם היה מקובל להרביץ לילדים בדרך חינוכית. היום זה לא מקובל. אז הדברים האלה דינמיים ומשתנים והם לא קבועים, וזה בסדר. לפני השנה גם לא היה מקובל לעשות דברים. בהחלט. לבישת ריאלות, זה כל מיני דברים כאלה שהם בעייתיים, אבל צריך להתמודד איתם ביחד אבל אז אתה ממש... אתה אומר... כן, לא רק את המגוון התרבותי, אתה אומר, זה מגוון דתי. אתה אומר, דתות לא יוכלו למעשה להתקיים בעולם הזה. האם כל המוסלמים כורתים דגדגנים? לא, זה לא מנהג... כריתת דגדגנים הוא לא מנהג מוסלמי. ההשוואה פה היא לא נכונה בדברים. האם כל היהודים כורתים עורלות? כמעט כולם באחוזים מאוד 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 גבוהים. טוב שאמרת כמעט. האם היהודים שאינם כורתים עושים ברית מילה? האם אתה יכול להגיד לי שכולם פחות דתיים? כן. חד משמעית אין להם זהות דתית יהודית. האם אתה מסכים איתי שחלק קטן מהם יש לו אמונה דתית חזקה יותר משלך? לא. לא? דתית אבל לא יהודית אולי. לא דתית. אתה לא חושב שיש... אתה לא חושב... אוקיי. זה כל כך... זה מדהים עד כמה זה עמוק אצל אנשים. אצל יהודים שהם חילונים לחלוטין, זה החיבור, זה מה שהם מרגישים שמחבר אותם. זה כמעט הדבר האחרון שאנשים אומרים, זה מה שמחבר אותי לעם היהודי, ומי שלא עושה את זה, הוא גם אומר ממש, אני לא מרגיש חלק, ולכן, אם אני לא מרגיש חלק, אין סיבה לקיים את המנהג הברברי הזה. כלומר, אנחנו ממשיכים לקיים את זה לילדים שלנו, בסדר, 3 פעמים עברתי את זה עם הבנים שלי, כי באמת יש איזושהי תחושה שזה מחבר, שזה חלק מזה, ואני אדם חילוני לחלוטין. יש לנו את הטקסים, עכשיו, שלא לדבר... בסדר, אבל זה קשה לדעת, יכול להיות שתוך כך שנים משהו ביהדות ישתלב ויגיד, כמו שפעם היה הקרבת קורבנות, וזה היה החלק המשמעותי ביהדות. היום אנחנו כולם מסתכלים על זה כמשהו של שריד של לא שריד אפילו, היה פוליגמיה, עכשיו יש חרם רבנו גרשום. דברים משתנים, דברים דינמיים. אנחנו שומרים על הדבר הזה, אבל שבת אנחנו מפירים, כאילו, אתה צריך לאיזה קראת, אבל... לא, אבל למה ש...
למה שזה בהכרח ילך לכיוון הזה? כי לבישת אורלו, לבישת... רעלות. אין שם... אנחנו קוראים ברעלות. מעניין, סוג של כיסוי. נכון. אבל לבישת רעלות, אם משהו שאתה יכול להגיד הוא לא פוגע פיזית, למה שזה לא יהפוך לנוהג הכללי? יש אבל משהו בסוף שאתה אומר, זה צריך להתכנס למקום שאתה מניח פה איזושהי עליונות ערכית, תרבותית של הליברליזם המערבי החילוני. עכשיו, זה משהו שהוא לא עבור דמוקרטי. הטענה שלי... אבל דמוקרטיה קיבלה, דווקא דמוקרטיה קיבלה... הטענה שלי היא שגיוון, שמגוון, הוא אמצעי מאוד חשוב כדי לקדם את החברה האנושית. הוא לא מטרה בפני עצמו. מותר לי לקחת לחוות את דעתי על מנהגים של אחרים, על תרבויות של אחרים, ומותר לי לחשוב שאחרים, במיוחד אם אנחנו מדברים על דברים כמו גזענות, אפליה, אונס, דברים כאלה, אנחנו יכולים, מותר לי, ואני חושב שזה חשוב להגיד, אני לא יכול לסבול בצורה סובלנית את חוסר הסובלנות כלפי מישהו בתוך הקהילה שלהם. אם אתה מקבל את האפשרות שיופעל כוח כפייה של המדינה העולמית לאסור ברית מילה, אתה מקבל באותה מידה את האפשרות שיופעל כוח כפייה שיחייב אותך לאסור את אשתך בבית ושהיא תצא החוצה רק עם רעלה. לוגית אתה חייב לקבל את שתי האפשרויות או את אף אחת מהן. לא, אני מאמין, אני איש דתי, אני מאמין בפרויקט של הנאורות, של הדמוקרטיה, של זכויות אדם. אני חושב שהדברים, הררי אומר, הדת ההומניסטית. אני חלק מהדת הזאת, ואני חושב אני מסתכל על הדתות השונות, איך כל אדם מאמין בעצם פוסל, מבחינת האמונה שלו, הוא פוסל את כל האלוהים של כל הדתות האחרות. אני גם כן כזה, בסדר? אז יש לי את האמונה שלי, ואני חושב שהמערכת של הדמוקרטיה העולמית יהיה בה מקום למגוון ולשונות, וגם לכפייה של קהילה כלפי פנים. אבל רק בערכים שלך. לא, לא חשבת למה שאמרתי. גם במדינה יש את זה ממילא. עם היהודים. המדינה גם כופה מערכת ערכים על אנשים שלאו דווקא מסכימים עם זה. בוא ניקח את אמריקה, 300 מיליון אנשים, גם צריכים לחיות לפי זה. אז אותו דבר, בעצם אתה אומר, אני לוקח את המודל של אמריקה, ואני רוצה להפוך את כל העולם לזה, וככה זה יהיה יותר טוב, כי אז... כן. זה שכולם חיים במדינה אחת חילונית, לא אומר שאין דתיים במדינה. לא אומר שאין... זה שכולם חיים במדינה אחת, לא אומר שאין קהילות ופרטים ומשפחות שמפעילות כפייה כלפי פנים, וזה לא אומר שאין איזון דינמי בין הדברים. ואני חושב שהנקודה שלי הייתה רק אני אגיד את זה בצורה אחרת. זה שיש לנו מדינות ריבוניות, 200 מדינות, זה לא אומר שיש לנו 200 תרבויות. יש לנו הרבה יותר תרבויות, הרבה יותר שפות, הרבה יותר קבוצות. ואם אנחנו נרצה להקים לכל אחת מהמדינה, זה יהיה רעיון מטורף. ולכן אנחנו מקבלים את הרעיון שבתוך מדינה יש מגוון. ולכן יהיה מגוון גם בכדור הארץ. דבר שני, כמו שאני הסברתי קודם, דווקא האחדה של המערכת הרגולטורית בעולם תאפשר צמיחה הרבה יותר גדולה של כלכלה מקומית, של קהילתיות בריאה הרבה יותר. היא תאפשר ביטוי דווקא לסולידריות מקומית פרטיקולרית, שאינה מיוסדת על ניצול גס ומחפיר של אנשים בצד השני של העולם. תאמין לי, מערכת הרבה יותר בריאה. והאם יהיה בזה איזשהו אובדן של אלמנט תרבותי? בכל מדינה יש לנו אובדן מסוים של תרבות. אז על זה מדובר, אני לא מדבר פה על איזושהי... ואין לי פתרון
בעיית הסובלנות כלפי חוסר הסובלנות. אין לי דרך לפתור את זה, אבל אני יודע שאני צריך מערכת שמשותפת לכל האנשים שחיים איתי. הבעיה השביעית, זה הקושי הגדול. המהלך של איך לעבור את זה, כשיש כאלה התנגדויות. יפה, אז בואו לעבור אז באמת הפדרליסטים העולמיים היום הם באמת מיעוט קטן מאוד, אבל בהתחלה גם האנשים שרצו לסיים את מוסד העבדות, או שרצו לתת זכות בחירה לנשים, היו מעטים מאוד. אבל גם אם יהיו רוב, עוצמת האינטרסים... לא, אני לא חושב אני חושב... זה לא שונה מהעבדות או מכל... כן, דברים, איך אמר אוסקר ויילד, שכל ההתקדמות האנושית היא מימוש של אוטופיות. מה שהיום זה אוטופיה, בעתיד יכול להתממש. אם שהרצל אמר למשל שהאנטישמיות תהיה הכוח המניע של התנועה הציונית. אז לנו יש שינוי האקלים, יש לנו הקצנה של פערים כלכליים חברתיים, שהמערכת הבינלאומית לא מסוגלת להתמודד איתה. יש לנו השפעה של ההון הגלובלי על המדינות המקומיות, שהיא לא מאוזנת. ועוד שפע עצום של בעיות בכפר הגלובלי שמחייבות שינוי פרדיגמה. הפלישה של חייזרים, זה מאוד יכול לעזור מאוד. פעם שנייה עניין החייזרים. לכן... ראיתי את הסרט היום השלישי, אתה זוכר? זה היה... לכן גם H.G. וולס וגם אייזק אסימוב, שניהם היו פדרליסטים נלהבים. יש הרצאה נהדרת של אייזק אסימוב ביוטיוב מ-1991, שהוא מדבר על זה שאנחנו חייבים ממשלה עולמית משותפת לכולם. זה נהדר, אני יכול לשלוח לכם את הלינק. אנחנו חיים בעידן של כפר גלובלי, בעידן שבו ארצות אירופה, שנלחמו זאת בזו מאות שנים, עוברות תהליך של פדרליזציה. הדברים שהיו נכונים פעם, לא יהיו נכונים מחר, וכדאי שיהיה לנו רעיון טוב לגבי המקום שאליו אנחנו רוצים להגיע, כדי שנוכל לעזור לשינוי לקרות בכיוון הנכון. התנועה לפדרליזם עולמי קמה ב-1947, אחרי המלחמה האיומה, מלחמת העולם השנייה, וזאת הייתה זאת תנועה, היום קשה לנו לדמיין, אבל זאת הייתה אז תנועה פוליטית רחבה. אנשי תרבות, אנשי רוח, פוליטיקאים בכל העולם תמכו ברעיון הזה. יש לי פה ציטוט מהחלטה משותפת של שני בתי הקונגרס והסנאט בארצות הברית, מחליטים ש-a fundamental objective of the foreign policy of the United States is to support and strengthen the United Nations and to seek its development into a world federation. זו אמירה מדהימה. זאת אמירה מדהימה. כן. הדבר הזה, הייתה שלהבת מאוד רצינית שבערה, אחרי מלחמת העולם השנייה, להפוך את העולם לפדרציה עולמית. כי אז היום היה מלחמת... מי חתום על זה? שני נשיאים, יש לי את המאמר, שני נשיאים, 111 פוליטיקאים, חלקם מאוד בכירים אחר כך, באמת זה היה, והדבר הזה נגמר שנתיים אחר כך, המלחמה הקרה, סנטור מקארתי, הרוח הקרה של המלחמה הזאת קיבטה את הלהבה הזאת, אבל הגחלים עד היום לא חשות. בואו נראה עוד כמה ציטוטים מהתקופה ההיא. מרטין לותר קינג. As we grow and come to see the oneness of mankind, more and more we are going to have to try to see our oneness in terms of brotherhood. This does not mean that everyone has to agree on every point. There can be a world government where diversity can exist, and this would lessen many tensions that we face today. And it would also enable everybody to understand that we are clothed in a single garment of destiny. אנחנו לבושים בלבוש אחד של ייעוד אחד. And whatever affects one nation directly in the world, indirectly affects all. Gandhi. The better mind of the world desires today not absolutely independent states, warring one against the other, but a federation of friendly, interdependent states. נדבר פה על World Federation, על World State, על World Police שצריך שתהיה לנו. איינשטיין. גם קצת... מה?
הציונים הסוציאליסטים גם היו... נכון, נכון, נכון. יש לי בבית ספר של ציון ברט, מראשי הציונות הדתית הציונית, והיה גם ראש של בנק לאומי. והוא כותב, יש לו שם פסקה נהדרת שהוא כותב, גם אנחנו בטוחים היום שאומות העולם התאחדו, וכמו שפעם זה היה נשמע לא הגיוני, שהאצילים הפאודליים יהיו שווי ערך מבחינת החוק להמונים, ככה גם בעתיד האומות האדירות כולם יהיו כפופים לחוק אחד. וחשש שמה שיקרה זה בדיוק מה שקרה לרעיון הסוציאליסטי, שבסוף ויתר על הרעיון של המהפכה המתמדת ועבר למהפכה במדינה כל פעם. הרעיון הסוציאליסטי הוא בעיקרו רעיון אוניברסלי, הוא רעיון אנטי-לאומי. נכון, נכון. אבל הוא רעיון שמלכתחילה היו בו כל מיני דברים, כמו למשל המדינה שייכת למוזיאון של ההיסטוריה, אנחנו לא צריכים מדינה. ואלה רעיונות שאני חושב שהם אוטופיים מדי, אני לא מספיק מאמין בטבע האנושי, שכדי להאמין שאנחנו בשלים, שאנחנו נוכל להגיע למצב שבו כל אחד ידאג לאחרים. כן, לא, אבל אולי באמת אחד הדרכים, אולי כדי להגיע למשהו כזה, ההתפרקות של המדינות היא הכרחית, אולי קנטונים. בהחלט, מה שצריך לעשות זה נקרא להעביר בצורה אנכית את הריבונות. היום הריבונות מתרכזת במדינת לא, צריך להעביר חלק כלפי מטה לתוך הקהילה, לערים, וחלק ממנה להעביר כלפי מעלה למוסדות הלאומיים. ואני פשוט קשה לחשוב על זה, כי אנחנו גודל של קנטון, ולא הם גודל של מדינה. אבל גם... לא, אבל גם פה יש לך... כן, כן. איינשטיין, there is no salvation for civilization, or even the human race, other than the creation of a world government. A world government must be created which is able to solve conflicts between nations by judicial decision. This government must be based on a clear-cut constitution which gives it the sole disposition of offensive weapons. אז התנועה לפדרליזם עולמי הייתה מאוד חזקה בשנות ה-40, סוף ה-40, 50, וחלה התעוררות מסוימת אחרי סוף מלחמת העולם הקרה. סוף המלחמה הקרה, כן. בשנים האלה הפדרליסטים התמקדו בדחיפה של האיחוד האירופאי, שזה פרויקט מדהים. ומאז סוף מלחמת הקרה גם דחפו לכיוון של הקמת הרשות השופטת לעולם. הם מרכזים עד היום את הקואליציה הבינלאומית של החברה האזרחית למען בית המשפט הפלילי הבינלאומי. International Criminal Court שיושב בהאג, שעכשיו פלסטין, שמעתם שהם הצטרפו אליהם. יש פה את הקמפיין למען United Nations Parliamentary Assembly, לעשות פרלמנט לכדור הארץ, כמו שהפרלמנט האירופאי, בהתחלה, בשנים הראשונות שהוא היה, בהתחלה לא היו לו סמכויות, אבל לאט לאט הוא קיבל סמכויות, והיום המועצה של המדינות, היא לא יכולה להחליט החלטות לבד, אלא היא צריכה את האישור גם של הפרלמנט, של הנציגות של האזרחים. ומה שיפה בזה, זה שבממשלות, לפעמים, מיוצגים רק קבוצה קטנה של האזרחים. אם אני הצבעתי לאופוזיציה, אני היום לא מיוצג, וממשלת ישראל מיוצגת באום, אני לא מיוצג באום. פרלמנט שאני בוחר בנציגים, מאפשר מגוון גדול יותר, שאנחנו נשלח נציגים גם של הירוקים וגם של הסוציאליסטים, וכולם ביחד ישבו בפרלמנט וייצגו אותנו בצורה טובה יותר. International Coalition for the Responsibility to Protect, זה העיקרון שאם במדינה מסוימת מתרחשים זוועות וטבח וג'נוסייד,
הקהילה הבינלאומית תתערב אפילו באופן צבאי, אז מקדמים את הדבר הזה. One for 7 billion, קמפיין למעורבות של הציבור. עכשיו בן קימון הולך לסיים את הקדנציה שלו, רוצים שהציבור בעולם יהיה מעורב בבחירה של המנהיג הבא של האו"ם. להפוך את זה ליותר דמוקרטי. כאן בארץ אנחנו הקמנו עכשיו את עולם אחד, עמותה חדשה, שתהיה בעצם הסניף המקומי בישראל של הארגון הזה. אנחנו רוצים לעבוד בשביל לקדם את הקמפיין של ה-United Nations, אנחנו רוצים להגיד שזה טוב שישראל תשתף פעולה עם בית הדין הפלילי הבינלאומי, כי בעצם גם חמאס וגם הרשות הפלסטינית, גם הם עכשיו יהיו חשופים לביקורת השיפוטית של בית הדין הזה. זה יכול לעזור לשני הצדדים להנמיך את הלהבות, כי קצת יפחדו מהמעורבות של בית המשפט. כמובן שבית המשפט הזה לבדו לא מספיק, אלא אנחנו צריכים גם רשות מחוקקת, צריכים רשות מבצעת. אחד הקמפיינים שעשינו, קמפיין דמוקרטיה אמיתית, משהו שהתחיל באנגליה ב-2010, שאנחנו אומרים, אנחנו צריכים לא רק לתת תרומות כספיות לאנשי העולם השלישי, אנחנו צריכים לתת כוח פוליטי, נכון? אז אנחנו עשינו עמוד פייסבוק, שבו אנשים מהעולם, מהעולם השלישי, מבקשים מאיתנו, תצביע למפלגה הזאת, תצביע למפלגה הזאת, וככה אנחנו נותנים להם איזשהו ייצוג אצלנו בפרלמנט. זה אומנם רק סמלי, זה לא איזשהו פתרון מערכתי, אבל זה נתן לנו אפשרות לאחוד. עלינו, בדיוק עשינו את זה לפני הבחירות פה, קיבלנו להתראיין בעושים סדר ברשת ב' וב-103, ודיברנו על נושאים של פדרליזם גלובלי. זהו, אז אני מזמין אתכם, אם אתם רוצים, אם אהבתם את מה ששמעתם, ואתם רוצים לשמוע עוד, אני אשמח לשמוע אתכם עכשיו שאלות ותשובות, למרות שכבר נגמר לנו הזמן. אבל אם אתם רוצים... יש משהו נורא יפה ברעיון, אבל אוקיי, אתה באת אלינו וזה, מה אנחנו עושים? אם היית עכשיו מפרסם טבעונות, ואני הייתי אוהב את זה, אז אני יכול להיות טבעוני, או אפילו להילחם בעד זה. כן. אבל אוקיי, יפה, כל הכבוד, יאללה. אבל מה אני יכול לעשות עם זה? אוקיי, אז יש... יפה, אז יש פה... קודם כל אנחנו מדברים על שינוי תודעתי שצריך לעשות, כי אנחנו נמצאים בוויש סירקל הזה, ואנחנו בתוך הסיפורים של מדינות לאום. כן, אם נעשה מדינה פלסטינית, אז יהיה להם טוב, אבל אנחנו יודעים שרוב המדינות שקמו, מאז מלחמת רוב ישראל היא מקרה מיוחד, רוב המדינות הן לא דמוקרטיות. אז אתה נשאר רק ברמה של השינוי החינוכי תודעתי. בוא נאמר... זה משהו אחד, כרגע, זה המטרה כרגע. כן, תראה, אין לי כוח לבוא ואני לא יכול למסות את העשירים של העולם. והשינוי התודעתי הזה הוא מאוד חשוב, כי היום, כשאנשים רוצים לתרום למען החברה, אז אנשים נותנים צדקה. דבר נורא יפה, אבל זה לא פתרון אמיתי ולטווח ארוך. ואני חושב שאם הכוחות החברתיים, הארגונים החברתיים, האנשים הטובים, האנשים שרוצים לעשות, יגידו, אני עושה את הדברים הטובים שלי ברמה הקטנה, אבל אני יודע לאן אני רוצה להגיע, ויביעו את זה. הדבר הזה יכול להיכנס לתוך המערכות הפוליטיות שלנו, ואני חושב שאם אנחנו נרכז בזה מספיק מאמץ, מספיק מודעות, אנחנו נוכל להביא את זה. זה לא... אתה, אגיד לך איפה האתגר. כן. אתם בעצם מדבר על שני מורים לאזרחות שמנסים להסביר, הקושי הגדול הוא להסביר לתלמידים למה לערבים יש, מה ההבדל בין ערבים אזרחי מדינת ישראל לפלסטינים בשטחי יהודה ושומרון. שלא לדבר על איך מעבירים את הרעיון של שוויון ערך האדם לזה. בתוך מדינת ישראל עוד יש לך איזשהו גוף מארגן להסביר את זה.
איפה זה נכנס? האתגר הוא פנומנלי, זה לעבור מפרדיגמה אחת שכופה את ההיגיון שלה, את הבורות, את הייאוש, את הפסימיזם, את ההסתכלות הצרה, לעבור בפרדיגמה הזאת לפרדיגמה רחבה. זה אתגר מאוד קשה, לא אומר שזה קל, ואין לי פתרונות קסם, אבל אם אתם חושבים שהרעיונות האלה הם רעיונות טובים, חשובים ונחוצים, כל אחד מכם יש לכם את המעגלים שלכם, ואיך אמר אברהם אשל, אחד ועוד אחד ועוד אחד יוצרים את המהפכה. אני לא, לצערי אני לא מכיר דרך. אני אראה לכם עכשיו איזשהו מתכון, איזשהו דרך, פעולה. יש לנו קמפיינים שאנחנו משתפים בה. הכל ברמה השיווקית, תודעתית. אין איזה דרך פעולה מעשית. זאת הדרך שעכשיו אנחנו פועלים כדי ליישם את המטרה הזאת. זה עוד שלב. קודם כל צריך להוסיף אנשים. אי אפשר שהוא עושה את הכל לבד. אז קודם כל להוסיף אנשים, ואחר כך לחשוב ביחד, אז מה הצד התנועה הציונית, אתה תנועה חינוכית. אז גם עושים פעולות, אמרת לה, טבעונות. אז הנה, יש לי פה משהו הצהרתי. אבל יש הקמפיינים של 1 in 7 billion to make the leader of the UN chosen in a more democratic way. יש דברים יותר... כן, בדיוק, אבל זה קמפיינים. אבל הנה, הצלחנו למשוך תקשורת עם הקמפיין הזה של מסירת זכות ההצבעה לפני הבחירות, ובלי שום משאבים, רק ככה פייסבוק. יש לך רעיונות? עוד מה לעשות? שואל? שאלות נוספות? מה דעתכם? איך היה? השתכנעתם? זה עורר לכם מחשבה? משעמם? לא, לי זה, א' זה רעיון, המשגת רעיון, כאילו, המשגת בעיות שכל הזמן חשבתי עליהן, כאילו בכלל לא העליתי את הרעיון הזה, חשבתי עליו. קיצר, כל מיני דברים אחרים, זה כאילו באמת איזה חזון שבדיוק עונה על המון חוסרים והמון חללים בדבר הזה שלא היה לי, כאילו, לא היה לי תשובות עליהן. תודה רבה, תודה רבה. יש שאלה נורא גדולה, איך אתה מציג אוטופיה? שאלה פתוחה, אני חי אותה, זו שאלה בעצם, מבחינת, גם בהרבה מאוד קיבוץ תמוז, הוא מנסה לעשות את אותו דבר, לחיות משהו שאמור להיות אוטופיה שיכולה להתרחב להרבה מאוד אנשים. קשה להעביר אוטופיה ולהגיד, זה משהו שיכול לקרות. אני מזדהה, כן. יפה, תודה רבה. תודה רבה לכם. שמחתי, תודה רבה שהזמנה וכו'. יש עוד קפה.